שלי, שוטפת לי כלים. פתאום גמרתי לשטוף כלים. הרגשתי שאין לי מצב רוח לכלום. אמרתי לעצמי, משה, כן. בואי לבריכה. טוב, הגעתי לבריכה. הוצאתי מהתיק, קרן שיזוף, מיטת שיזוף, ושתיף. רומן שלי זומת, לא חשוב. ואז, איך שאני באה להיכנס לבריכה, מה אני רואה? אני לא מאמינה. יושב לידי ילד בן שש, שמן, אוכל פיתה וחוסם לי את הכניסה לבריכה. טוב, אני לא רוצה לקרוא שמות, הוא לא היה ממש שמן, הוא היה דבא! עם שלושה סנטרים, אבי ביטר של הילדים. עם עשרות כפלים בבטן, כל כך שמן שהפופיק שלו נחנק למוות. בוא נגיד שאם הוא היה טיטניק, הקרחון היה טובה. בוא נגיד שאם הוא עושה בנג'י, ההר נופל אחריו. בוא נגיד שאם הוא ניסה לבד לחו"ל, זה כאילו יצא תיאור מורגן. בוא נגיד שהשיר שאף אחד לא ישיר לו במסיבת סיום י"ב, זה עוף גוזל. בוא נגיד שאם הוא אומר, אכלתי אותה, כדאי לחפש את אחותו. בומבה כזה. ביקשתי, כזה פתאום. רגע, רגע, אבל רגע. אני ביקשתי ממנו בנימוס לפנצ'ר את עצמו הצידה. אבל לא, הוא בשלו, אוכל לו פיתה איראנית. נדאג לי, אמרתי לעצמי, משה, כן. תביני, הוא רק ילד קטן בן שש, הוא לא מבין אותך, הוא עוד יגדל. ואז רק מהמחשבה שהוא עוד יגדל. החלטתי להציל את המדינה מפיצוץ אוכלוסין. אמרתי לו, מה הבעיה שלך? שומן מעליך. כמה אתה אוכל? אתה יודע שיש ילדים באפריקה שאין להם DVD ואתה אוכל? תעשה טובה לפלסטינים, תגדיר שטחים מעצמך. ואז פתאום הוא אומר לי, איבדתי את אמא שלי, תקחי אותי הבית. אמרתי לו, חמוד שלי, אני באתי עם טוסטוס, בוא נתקשר ישר למעץ, יביאו דחפור. ואז הוא אומר לי, אולי אני שמן, אבל את תמותי לפניי. אמרתי לו, סליחה, אני לא מוכנה לרדת לרמה הזאת, רק שתדע, חמוד, שאותך יצטרכו לקבור בנגלות. הגוש התחיל לבכות. כל כך היה לי כואב לראות סמיטררר כזה בבכי. ישר נתתי לו שתי שטוטות פליק פלאק, העפתי אותו לבריכה, כל המים ברחו ובהלה החוצה. לקחתי את עצמי הביתה עם מסקנה אחת. אל תירק לבריכה שאתה שותה ממנה, כי כל הדבות עשו שם טיפי. שלום, תודה.